ההורים, אז כולם חייבים לשמור על? חייב, כי אם לא זה לא יצליח. אנחנו מתחילים. איזה כיף, אלון, אתה הולך לעוף באוויר. אני מאוד מקווה שאני אצליח, לא עשיתי את זה. עשיתי את זה המון פעמים, באמת. פעמיים הצלחתי, היה כיף. אלון, אתה מוכן? אני קוסם אמיתי, אלון, אני עורך, עשיתי את זה מלא פעם, תראי. ילדים, תמחו לו כפיים חזק, מגיע לו לאלון, אלון, כל הכבוד לך, תאמין, אני כבר אומר לך מהלכה. יאללה, בוא נתחיל. אלון, אתה מוכן? כשאני אספור עד שלוש, אתה קופץ לשמיים ויושב על שולחן הקסמים, אני עוזר לך לקפוץ. אבל חייב להיות פה, אתה יודע מה חייב להיות פה, אלון? ילדים, חייב לשמור על? יופי. יאללה, אחד, אחד, שתיים, שלוש, קפוץ גבוה. שיר. ידיים על הברכיים, רגליים צמודות. הוא דואג. כן. הלא, אח שלו. אני הולך להרדים אותו ולרחף אותו באוויר. אלון, אתה מוכן? אני מעביר את האצבעות מול העיניים שלך שלוש פעמים, ואז אני אספור עד שלוש ואתה עוצם עיניים. אתה מוכן, אלון? כשאתה עוצם עיניים אני אתן לך מכה במצח, ואתה נופל אחורה על היד שלי. כשתיפול אחורה, אני מרדים אותך בשיטה החדשה ביותר בעולם. בסדר? יופי. שלוש, ארבע, תסתכל על האצבעות שלי. אחד, שתיים, שלוש. עצום עיניים. הוא יצא? כן. יופי, אני אתן לך מכה במצח, תיפול אחורה, אני מרדים אותך, זו שיטה חדשה, אל תדאג. שלוש, ארבע, ותראו. תיפול אחורה. ראש אחורה עד הסוף? עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. תוריד את הראש עד הסוף אחורה. זהו. ידיים על הבטן, רגליים צמודות. אני ארים. רגליים למעלה. תרים את הרגליים, יופי, עכשיו אני ארדים אותך, זו שיטה חדשה. תראו איך אני מרדים את אלון. נו, סתם, סתם. אלון, אני אשים אותך, עצור עיניים, אסור לפתוח עיניים, אלון, אסור לפתוח, הכסף לא יצליח. זהו, ראש על הכרית אחורה, תוריד את הראש, זהו, יופי. אלון, לא לזוז, רגליים צמודות, הכסף יוצא לדרך. תראו.